שלום ומצטרפים נכבדים, איזה כיף להיות איתכם. שמי אביבה רגב ואני נומרולוגית, מאבחנת ומרצה. לפני שבועות ארוכים אני התארחתי כאן ורואיינתי על ידי טל מוזס, והיום העונג שלי הוא לארח את שרית אונגר. יהיו מי שיגדירו אותה כמיסטיקנית, אני מגדירה אותה בתור אשת רוח, יועצת עסקית, יועצת אישית, מלמדת, מרצה, מנחה. עם עבר מטורף ועם סיפור חיים עוד יותר מעורר השראה. אז לעונג לי רב, ולומר לך, שרית, שלום וברוכה הנמצאת. היי, ברוכה ברוכים הנמצאים, המצטרפת. ברוכה הנמצאת, אביבה, איזה כיף לי להיות פה. נשות ואנשי עסקים לא זזים ממך, לא זזים מבלי להתייעץ איתך. מה זה התקשור? איך נולדת לתוך עולם התקשור? איך הגעת אליו? תני לנו ככה איזשהו בריף שיחבר אותנו אל תוך הסיפור. טוב, אז אני אתחיל קודם כל בזה שאני לא נולדתי לתוך עולם התקשור. אני באתי בתור, אני בן אדם מאוד ריאלי, מאוד פרקטי, מאוד ריאלי. בתיכון למדתי פיזיקה מתמטיקה, זה עולם שאני מאוד מאוד אוהבת אותו. בצבא הייתי ביחידת המחשב של צה"ל. שירתתי כתוכניתנית, מנתחת מערכות, אשת מכירות, אשת שיווק. אה, התעסקתי בהרבה תחומים. אבל כן, תמיד היה שם איזשהו חיבור לרוח. גדלתי בבית מאוד אתאיסטי, זאת אומרת שהמושג אלוהים בכלל לא היה חלק מהתהליך. ובתוך כל התהליך הזה של ההתפתחות האישית שלי, כלומר, זה בא מזה שמגיל מאוד מאוד צעיר הרגשתי לבד, והרגשתי שאני מדברת שפה שאנשים לא כל כך, שכאילו בראש שלי יש איזושהי שפה שהיא אחרת ממה שהמציאות חיה ונושמת ומדברת אותה. וחיפשתי מענה, חיפשתי בעצם את הדומה לי, חיפשתי את המקומות שבהם אני יכולה להבין מה הרגישות הזאת שנמצאת בי, מה הצורך הזה בלחפור ולחקור, אולי לא לחפור אבל לחקור בעצם את התודעה היותר רחבה, מה אנחנו עושים פה, בשביל מה אנחנו פה, מה התכלית של הדבר הזה. ניסיתי להוריד את זה לקרקע ולא, עד שהחיים, את יודעת, הם נותנים לנו כל מיני כאפות כאלה כדי שאנחנו נתעורר לשאול שאלות, ואני מגיל מאוד מאוד צעיר עברתי דרך איזשהו מסלול כזה של תלות רגשית, כלומר מקום שאני לא מרגישה שאוהבים אותי, ומקום שאני לא מרגישה שאני נראית ושאני סוג של שקופה, למרות שממש ממש לא הייתי, המציאות לא הייתה כזו, אבל זאת הייתה הרגשה הפנימית שלי. והתחלתי לשאול שאלות, ואומרים שכשהתלמיד מוכן המורה מגיע. אז מורתי היקרה, זיכרונה לברכה, היא ימימה אביטל, וככה התחלתי את הדרך שלי בגיל 23. ומאז אני גם וגם. אני גם בעולם הרוח וגם בעולם החומר. בעולם הרוח בעיקרון, אני מתעסקת, משתמשת בכלי התקשור, אבל אני מייעצת לאנשים, אני מלווה אנשים. זאת המטרה שלי, להרחיב את התודעה שלהם, להרחיב את הידע שלהם, להרחיב את המקום הזה של לדעת בעצם איך לחבר את הרוח לתוך חומר. אז אם את הגעת מעולם כזה ריאלי, שמדבר מספרים, 1, 0, קודים, האם את מוצאת לזה איזשהו קשר לתוך עולם הרוח הזה שאת נמצאת בו? או וואו, בטח. תני לנו הסבר. טוב, את כנומרולוגית בטח יודעת את זה, שאנחנו, הרוח זה חוקים, זאת אומרת זה חוקיות מסוימת, היא עובדת באיזשהו חוקיות מסוימת, היא עובדת עם תדרים, זה תדר. כל מהמם. מה שקיים בנו זה תדרים. הגוף שלנו זה תדר, הקול שלנו זה תדר, הראייה שלנו זה תדר, הטעמים שלנו זה תדרים, התקשורת בינינו היא תדר, הרגשות שלנו הם תדר, המחשבות שלנו הם תדר, וכשאנחנו יודעים לחבר את כל הדברים האלה ולהבין שיש כאן איזשהו משהו מאוד
חוקי, נקרא לזה חוקי, מבחינת חוקיות, לא מבחינת חוק. חוקי היקום, זה בסדר, כן, אי אפשר חוקי הרי יקום, להצליח בדיוק, בלי... ויש כאן כן. איזושהי דינמיקה מסוימת, שאם את יודעת ללכת בתוכה, אז החיים שלך נהפכים להיות הרבה יותר פשוטים. לא אגיד שהם לא, את לא עוברת בעולם הרגשות והתחושות והכאבים וההתמודדויות והאתגרים, אבל ההסתכלות היא הופכת להיות אחרת, וכשההסתכלות הופכת להיות אחרת, זה הופך להיות הרבה יותר פשוט. אז מהו למעשה תקשור בעינייך? כשאת מדברת על תקשור ככלי שעוזר לאנשים באופן אישי ובאופן עסקי, מה למעשה את עושה? תקשור את הוא עוזרת כלי, לאנשים. כן. אז תקשור הוא כלי שקיים בכל אחד מאחד מאיתנו. זאת אומרת, אין מישהו שאין לו את היכולת הזאת בתוכו, היא נמצאת לנו כאן בתוך המוח. היכולת בעצם, זה לא רק בתוך המוח, זה הגוף, כל התדרים שלנו בעצם, הגוף שלנו הוא סוג של חיישנים, אוקיי? וגם המוח שלנו הוא סוג של חיישן, שככל שאנחנו מסכימים להתאמן לתוך הדבר הזה, אנחנו בעצם מגלים שיש עוד עולם שאנחנו, המוח הוא המטרה שלו זה לשמור עלינו. המטרה שלו זה בעצם לקלוט מה שאני מכיר, זה מה שקיים. אבל ברגע שאנחנו מסכימים להבין שיש יותר מזה, ויש ידע רחב יותר, אז בתוך הידע הזה אנחנו למעשה יכולים להוריד מה שנקרא דאונלוד של אינפורמציה. אנשי מחשבים בטח יבינו את זה, כי כל הזמן, את יודעת, גם בטלפון שלנו הורדות. יש את הדבר הזה, או את הדבר הזה, את החיצים האלה עולים ויורדים, שכל כן. הזמן יורד מידע. מאיפה הוא יורד? הוא יורד מסוג של ענן, אני אקרא לזה, או איזשהו מאגר ידע אינסופי שנמצא שם מתויג בהתאם לכל מיני דברים. עכשיו, ברגע שאנחנו יודעים איך לשלוף את האינפורמציה ומתאמנים על השליפה הזאת, אז אנחנו יכולים לראות תמונה יותר רחבה. וזה העיקר. העיקר זה שאנחנו יכולים לפתוח איזה רוחב יותר גדול, ולהתבונן, או רוחב יותר גבוה, אוקיי? להסתכל ממבט על הדברים, ואז לקבל את האינפורמציה בצורה יותר פשוטה. זאת אומרת, אני אתן דוגמה ממש מעשית. זאת אומרת, כשאנחנו הולכים את הדרך, בדרך הרגילה שלנו, אז אנחנו יכולים לראות 100 מטר קדימה, חצי קילומטר קדימה, אם הדרך פנויה ופתוחה. אבל אם יש לנו כל מיני בית פה, עץ פה, הר פה, גבעה פה, כל מיני דברים, אז אנחנו לא רואים, או יש איזו הסתעפות בדרך, ויש איזשהו צומת של דרכים שאנחנו לא יודעים אם להחליט ימינה או שמאלה, אז אנחנו לא רואים. מתי אנחנו יכולים לראות את זה? כשאנחנו עולים על מקום יותר גבוה, על הר או על בניין גבוה, ואז אנחנו רואים בפרספקטיבה אחרת את הדרך. תקשור זה לעלות גבוה, זה לראות את הפרספקטיבה של הדרך שלנו. אז איך זה ראיית בשבילי תקשור. אוקיי, סליחה, כן. כן. אז אם ככה, איך ראיית הנשמה הזו עוזרת בפתרון של קונפליקטים, בקבלת החלטות עסקיות, אישיות, גורליות? מה תאמרי לאותו מנכ"ל שהוא קצת סקפטי, והוא מגיע אלייך, ויועץ רגיל לא יוכל לתת לו את מה שאת נותנת? קודם כל אני רואה דברים שיועץ עובד לפי איזשהו, קודם כל גם היועצים, אני לא מפחיתה מערכם, גם על היועצים יש אינטואיציה, גם היועצים יש להם תחושות, אוקיי? וניסיון והכל. אבל בתקשור מה שאפשר לראות זה עוד מימד אחד יותר גבוה של כל התהליך. אם זה קשרים, אם זה חיבורים. אני אלך אחורה ואני אגיד שאני עובדת עם סיפור הנשמה, ובסיפור הנשמה אנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה שלכל אדם יש תוכנית שהוגדרה לו מראש. לפני שאנחנו מגיעים לעולם יש איזושהי תוכנית שמוגדרת מראש שאנחנו בוחרים אותה, אנחנו כנשמות בוחרים אותה עם ההדרכה שלנו, עם בורא עולם. אנחנו בעצם בוחרים את התוכנית כי לכל אחד יש תכלית, יש סיבה למה הוא פה, למה הוא עובר את מה שהוא עובר, למה הוא בחר את ההורים האלה, למה הוא בא בגוף כזה, למה הוא בא עם יכולות וכישורים כאלה, כל דבר כזה הוא מובנה, אוקיי? וגם התוכנית שלנו היא מה שנקרא מכתוב, זאת אומרת היא כבר כתובה. כן, סיפור הנשמה. זה בדיוק. למעשה התסריט שלה, כן. נכון. עכשיו, גם מנכ"ל, כמו כל אדם אחר, גם מנכ"ל, כשהוא נמצא במעמד שלו, מתוך בחירה להשפיע, להזיז, להניע,
לקדם, גם אצלו יש תוכנית כתובה, גם אצלו יש הסכמי נשמות, מה שנקרא, כלומר, עם מי אני אעבוד, מתי אני אעבוד, עם מי אני אעשה עסקים, מתי אני אסגור עסקה, איך תיראה העסקה, מה אני צריך לדעת בשביל להרחיב את המקום הזה. מה שאני מהמם. מביאה, אני מביאה פרספקטיבה רחבה יותר, גדולה יותר. לא תשובות של כן, לא, שחור לבן, תעשה ככה, יהיה ככה, יהיה ככה. לא, המטרה היא להבין את הדרך. עכשיו, לא משנה באיזה תחום אתה, לא משנה אם אתה איש עסקים או שכיר או אדם מהשורה מול הילדים שלך, מול הזוגיות שלך, מול החיים שלך, מול הרגשות שלך, יש תוכנית בתוך הדבר הזה. וכשאנחנו מבינים למה אנחנו שם, מה אנחנו עושים שם, ואיך ליצור את המרחב הזה, אז גם העסק שלנו נפתח. העסק שלנו, הבהירות שלנו, ההחלטות שלנו, השיקולים שלנו, גם להבין שלפעמים אתה נופל, זה גם חלק מהדרך. ואיך אני יוצא מהנפילה הזאת, או איך אני מקדם את התוצאות שלי, או איך אני מקדם פרויקטים, רעיונות, כל דבר. אז מהו המחסום לדעתך שהוא הכי נפוץ, שמונע מאנשים לחבר בין הרוח לבין היום-יום שלהם? האמונה. האמונה קודם כל להבין שיש מעבר. שיש מעבר, שיש תוכנית, שהדברים הם מה שנקרא נכתבו, אוקיי? יש לנו את זכות הבחירה, איך אנחנו מתייחסים לדברים, ואיזושהי פתיחות. אני הרבה מתעסקת בהתפתחות אישית. אישית, עסקית, זה לא משנה, זה אותו דבר, מבחינתי זה אותו דבר, כי זה התפקידים שלנו, והמטרה היא בעצם להבין שאנחנו, שיש מעבר, שיש יותר, אוקיי? עכשיו, ברגע שאנחנו מסכימים לראות שיש לא רק הדרך שאני מאמין בה, לא רק הדרך שאני חושב בה, ברגע שאני פותח את התודעה שלי, פתאום מתגלה לי עולם ומלואו, שאני יכול להרחיב דרכו. הרבה אנשי עסקים, לאו דווקא אנשי עסקים, אבל יש הרבה אנשים שאומרים, לא, אני מאמין למוח. רק מה שהמוח שלי אומר, רק מה שהמוח שלי רואה, רק מה שקיים, אני מאמין בו. מעבר לזה, אני לא מאמין במעבר, אוקיי? אז זה חסימה, אבל שוב, זה תהליך, גם כל אחד באמת בדרך שלו, בבחירה שלו, בזמן שלו, להתרחב למקומות האלה. הרבה פעמים אנחנו חוטפים מכות בדרך ואז זה מעורר אותנו, כמו שחטפנו בשביעי לאוקטובר, כמו הרבה דברים אחרים, שפתאום עצם הטלטלה יוצרת איזשהו פתח רחב יותר לאמונה, ומתוך האמונה אנחנו מוכנים לשמוע יותר, אנחנו מוכנים להגדיל את ההסכמה שלנו, להיעזר בכלים נוספים. אז אם ככה, אם אני רוצה לנסות ולחבר, נגעת בנושא של סיפור הנשמה ונגעת בשבעה באוקטובר, האם יש פה איזשהו קולקטיב נשמתי? כן. אנחנו, כל נשמה היא אינדיבידואל. היא מגיעה עם הסיפור שלה, עם התהליך שלה, לכל נשמה יש את הטביעת אצבע האישית שלה, בתוך התהליך הזה שהוא לא דומה לאף אחד אחר, ועם זאת, אנחנו כנשמות, אנחנו חלקים בפאזל, ואנחנו, יש לנו קבוצות נשמתיות שמחוברות אחת לשנייה, שבוחרות להגיע גם לשינויים שהם שינויים קולקטיביים, כמו כל מה שקורה לנו בעולם בשנים האחרונות. אז כל הנשמות שירדו בתקופה הזאת, בזמן הזה בשביל לעבור תהליך מסוים, זה סוג של קולקטיב, כמו למשל שבשביעי לאוקטובר, קבוצה ענקית של נשמות צעירות, ברובם, לא כולם אבל ברובם, הגיעו לפה לזמן מאוד מוקצב ובחרו ללכת באותו היום. זה מסה שמשנה תודעה. תרחיבי אוקיי? בנושא כשאת אומרת מסה משנה תודעה, זאת המשמעות של אומרת, כך. אותם נשמות שאני קוראת לזה בחרו, ואני אומרת את זה בזהירות, כי אני יודעת שיש אנשים שעוד לא מחוברים לרעיון הזה, שזה בעצם בחירה שלנו גם ללכת, אוקיי? וגם איך אנחנו הולכים. זאת אומרת, זה בחירות נשמתיות גבוהות. אז אני אומרת את זה בזהירות, אבל קבוצה של נשמות שבחרה להיות חלק מתהליך של שינוי.
מהשביעי לאוקטובר אנחנו והעולם עוברים שינוי מאוד מאוד גדול. לא שזה לא התחיל קודם, זה התחיל בתקופת הקורונה, והתחיל קודם, וקודם, לא משנה, אנחנו בתהליכים מתמשכים כל הזמן, ואנחנו מן הסתם בתהליכים מתמשכים לאורך זמן, הלאה. אבל בתוך העולם הזה, מסה של אנשים בחרה לעבוד ביחד, ליצור שינוי. וחלק מהשינוי היה ליצור את הטלטלה הזאת, המאוד מאוד רגשית ומאוד עוצמתית ומאוד משמעותית בפתיחה שלנו. ושימי לב שגם הרבה מאוד אנשים נפתחים לאמונה, אני לא מדברת על דת, אני מדברת על אמונה. נכון, נכון. אנשים כי, רבים התחזקו. כי זה חלק מהדרך, זה חלק מאיתנו, זה חלק בלתי נפרד מההוויה שלנו פה על פני האדמה. שכל אחד יכול לקחת את זה לאיזה כיוון שהוא רוצה ולקרוא לזה איך שהוא רוצה, אבל בסופו של דבר זה התהליך שלנו שאנחנו מתחברים ליותר. בעצם מרחיבים את התודעה שלנו, וזה חלק מהעניין. ומתחילים לשאול שאלות, זה תמיד מתחיל משאלות, כי כשיש שאלה, אז מגיעה גם תשובה, היא לא מגיעה לפעמים מיד, אבל היא מגיעה. לוקח זמן. אז הרבה מאוד אנשים מתחילים לשאול שאלות שהם אף פעם לא שאלו אותה. זה אף אז פעם לא היה כשמישהו מגיע בתודעה אליי, שלהם, לשאול את השאלות, מה קורה פה, מה אנחנו עושים פה, לאן אנחנו הולכים, מה הדבר הזה, מה זה המלחמה הזאת, מה זה הטילים האלה, מה זה... אבל ברגע שמתחילים לשאול שאלות, גם אם אין עדיין את התשובה, משהו נפתח בתודעה, ואז האינפורמציה מתחילה להגיע. אז כשמישהו מגיע אלייך, בתחושה של אני לא יודע מי אני, מה אני עושה פה, מה מסלול חיים שלי, מאיפה מתחילים בכלל? איך את אז מתחילה את החיבור הזה, זו באמת מכבדת אותו מחדש? המומחיות שלי, אני חושבת, זו באמת המומחיות שלי, ואני חושבת שזה חלק מהמתנות שקיבלתי כשהגעתי לפה לעולם, זה היכולת שלי לראות מעבר ולראות את האדם במבנה הנשמתי שלו, ולראות את העוצמה שלו, ואת היכולות שלו, ואת הפוטנציאל שלו, ואת כל מה שהוא לא רואה כשהוא נמצא בתוך גוף. הרבה פעמים כשאנחנו נכנסים לתוך גוף, אנחנו רואים מה שאנחנו רואים, אנחנו גם מבקרים ושופטים את עצמנו מאוד, כי קשה לנו, אנחנו גם עושים השוואות, אנחנו ביחס לסביבה שלנו, והמתנה שאני קיבלתי זה באמת לראות את הפוטנציאל הנשמתי של כל אדם ואדם, ולאט לאט לכוון אותו. אני גם, יש לי את היכולת באמת לראות באופן יחסי, כן, כמה שאני מקבלת מההדרכה, איפה הבן אדם נמצא כרגע. זאת אומרת, הרבה פעמים כשאני עושה ליווי, אז אני שואלת גם את הגיל. למה אני שואלת את הגיל? זה לא בגלל הגיל, הגיל לא כזה חשוב. לראות איפה ברצף אנחנו נמצאים כרגע בסיפור. ואז מתוך זה אפשר לראות מה כבר הבנו, מה כבר עשינו, מה כבר התפתחנו לתוכו, ומה עוד יש להרחיב, להעצים, להגדיל, להביא עוד מתוך הדבר הזה באופן יחסי. זאת זה אומרת תמיד צעדים שהידיעה, קטנים. הידיעה של מי שאני למעשה בעולם הזה הנוכחי, באמצעותך את יכולה לפתוח בפניו רעיונות חדשים, כן, מסלולים חדשים. כן, תני כן. לנו איזושהי דוגמה קונקרטית שעברת. לא זוכרת דוגמאות. אחד הדברים הכי אולי טובים או אולי פחות טובים, זה שאני לא זוכרת את התקשורים שלי. זאת אומרת, אנשים, אני יכולה לזכור לקוחות לאורך שנים, את יודעת שהם הופכים להיות גם זה, אבל אין לי, אני עושה סשן, ואחרי הסשן, 5 דקות אחרי זה, אין לי מושג מי ישב מולי בכלל. אז מה את בוחרת אבל אני מבפנים? אתן דוגמה כן. לפוטנציאל שפתאום התגלה, אני יכולה לתת מעצמי. יאללה. חוויה שאני חוויתי דרך תקשור, דרך מישהי אחרת בזמנו. לימים הלכתי ושיפצנו את הבית שלנו, זה היה לפני מלא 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 שנים, והלכתי לאיזושהי מישהי שהיא מלווה, מתקשרת, היא כבר לא איתנו, ואז היא אמרה לי, לכי תלמדי פנג שווי. באותה נקודת זמן אמרתי לעצמי,
מה לי ולפנג שווי? כאילו, אני רציתי להבין את התדרים של הצבעים ומה הם אומרים וכל דבר, ואז היא אמרה לי, לכי תלמדי פנג שווי. אמרתי, מהידיעה שלי, פנג שווי זה חוקים. עכשיו, אני בן אדם מורד בטבעי, לא מתאים לי חוקים, לא מתאים לי שיגידו לי, זה כן, זה לא, זה שחור, זה לבן, זה ככה, כי אני ממש לא כזאתי. אמרתי, מה פתאום, מה לי ולפנג שווי? ואז התחלתי לחקור, זה פתח לי משהו, התחלתי לחקור, וכשחקרתי, אז הבנתי שהפנג שווי מתעסק עם תדרים של צבעים, שזה מה שרציתי לדעת, איך לצבוע את הבית שלי, כן, הבית ששיפצתי. ואז הלכתי ללמוד ונחשפתי לאסטרולוגיה סינית, והתחלתי לפתוח במפות של אסטרולוגיה סינית, ולימים כשהתחלתי ללוות אנשים באסטרולוגיה סינית, כי זה מאוד עניין אותי ומאוד ריגש אותי, התחלתי לקרוא במפות, וראיתי שאני אומרת דברים שהם לא נמצאים במפות. ואז אמרתי, אם אני אומרת דברים שלא נמצאים במפות, אז איפה הם? מאיפה הם? וככה חיזקתי בעצם את התהליך הזה של התקשור, והפכתי להיות באופן רשמי מתקשרת, כי הזזתי את המפות הצידה. זאת אומרת, הייתה איזושהי דרך שלקחה אותי לאנשהו, בעקבות איזשהו רעיון, שהנשמה שלי כבר ידעה אותו, אבל מישהו היה צריך להגיד לי את זה. עכשיו אני עושה את זה הרבה פעמים עם אנשים, שאני פתאום זורקת להם איזשהו רעיון שהם לא חשבו עליו, אבל זה נמצא בתוכנית שלהם, במפה שלהם, זה לא שזה אני ממציאה להם דברים. אני כן, ממציאה, הדרכה עוזרת, אבל מה זה מציאה? ממציאה זה מהשורש מצא, כאילו למצוא. למצוא, אוקיי? Mhm. אז אני מוצאת להם את הידע הזה שלהם, כדי לפתוח להם את התודעה, כדי שהם יוכלו להמשיך את המסע שלהם בצורה יותר רחבה. כנומרולוגית, כשאני מסתכלת על שם מלא ותאריך לידה, אפרופו חוקיות, המספרים והאותיות קופצות לי מול העיניים, ואני יודעת אם בן אדם מבקש להיות בצומת דרכים, נמצא בצומת דרכים ומבקש ממני לעזור לו לפתור איזשהו קונפליקט, פניי לאן, אז אני יודעת על פי הייעוד ועל פי תאריך הלידה, לאן פחות או יותר לכוון אותו. בתקופה הזו הנוכחית, שאנחנו עוברים שינויים טכנולוגיים, וה-AI מתחיל לתפוס מקומות של בני אדם. מה קורה בעולם של תקשור? כשמגיע אלייך אדם מן היישוב או מנכ"ל ובוחן דרך פניי לאן, או מנהל, לאו דווקא מנכ"ל, מנהל עצמאי. רגע, כולנו מנהלים אני בסופו מרגיש שאני של הופך דבר. להיות לא רלוונטי בעולם הזה. מה עושים דרך עולם התקשור? אז אני לא יועצת הכוונתית, תעסוקתית, אבל בתוך העולם הזה זה עסקית. לראות קודם כל אם הסיפור שלו, אם השיעור שלו במקום שהוא נמצא הסתיים. אוקיי? זה לא מה אני עושה, זה מה באתי ללמוד דרך מה שאני עושה. מהמם. ואז אפשר באמת לראות, קודם כל אם הסיפור באמת נגמר, אם יש לו עוד מה לתת שם, אם יש לו עוד מה להתרחב משם, אם יש לו מה ללמוד בתוך התהליך הזה. מעבר לזה, יש אפשרות להיפתח לעוד דברים וללמוד עוד דברים בתוך המרחב שלו. אז אני לא מכוונת לקריירה, אני עובדת עם מה שיש, עם זה סיפור קיים. הנשמה באיפה שהוא נמצא כרגע. אם השיעור נגמר ומשהו מתבקש בתוכו להרחיב לכיוונים אחרים, אני אכוון. אז אני אני רוצה עונה לה. כן, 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 אני מבינה לגמרי, אני מקווה שאני שואלת שאלות שאולי אנשים שנמצאים בהאזנה וצפייה בנו רוצים גם הם לשאול אותם. אה, התקשור הוא לא כן, לא שחור לבן. כפי שאני עובדת, אוקיי? כן, זה לא כן, מה שמעניין, זה לא שאנשים יהיו תלויים בי על מנת לקיים את ההחלטות שלהם. לא, ההחלטה היא של כל בן אדם ובן אדם בנפרד. הדרך היא של כל בן אדם, אני רק מבהירה להם את הדרך. מאפשרת להם לראות בבהירות יותר רחבה מי הם ומה הם בתוך הדרך שהם בחרו ללכת בה, כדי לגדול, לצמוח ולהתעצם, כי זאת מטרת הנשמה. להתפתח, לגדול ולצמוח ולהביא את המקסימום יכולות שלהם לידי ביטוי מתוך כל המתנות שהם קיבלו כשהם הגיעו לעולם. זה התפקיד של התקשור בעיניי. נכחתי באחת מההרצאות שלך,
שממש היו מדהימות, ונתת שם את התהליך של סיפור הנשמה, איך היא מגיעה, איך היא בוחרת, מדוע היא חווה את מה שהיא חווה. ומאחר ואנחנו ככה לקראת סיום הרעיון הזה, אם היית יכולה עכשיו להעביר איזשהו מסר לכל נשמה טובה שמאזינה וצופה בנו כעת, מה זה היה, מה זה יהיה? המסר הוא שכולנו מיוחדים, לכולנו יש משהו שבאנו לתת אותו פה בעולם הזה, מחובתנו להביא את הידע הזה החוצה ולהנגיש אותו גם לאחרים או למשפחות שלנו או כל אחד באמת בהתאם למסגרת הנשמתית של משהו להביא. וזה רגע לעצור שנייה ולקבל, להבין שיש לנו מלא יש בתוכנו, ובתוך היש הזה אנחנו צריכים רגע לסנן את הקולות שפוחדים וששופטים ושמבקרים את החלק הפנימי שבתוכנו, ולצאת לעולם, פשוט לצאת לעולם, כי באמת כולנו מיוחדים, ובאמת התוכנית הגבוהה היא טובה ומטיבה עבורנו, ברגע שאנחנו מבינים באמת איך לשחק במשחק הזה. אנחנו פה במשחק, זה משחק, אנחנו יורדים לעולם ואנחנו הופכים להיות השחקנים הראשיים מתוך התסריט שאנחנו כתבנו. ככה לא נגענו לגמרי בסיפור הנשמה, זה מאוד מעניין, אבל ברגע שאנחנו מבינים שאנחנו פה במשחק ואנחנו שחקנים, והמטרה של שחקן בסופו של דבר זה להביא את עצמו במיטבו לבמה, כדי שהוא יוכל להעביר מסר, כדי שהוא יוכל להעביר תחושות, כדי שהוא יוכל להביא דברים כמו כל שחקן. וברגע שאנחנו הופכים להיות יותר ויותר מחוברים לעצמנו ויותר ויותר אותנטיים במה שבאנו להביא לפה, אז המשחק הופך להיות הרבה יותר א' מעניין, כי זה מאוד כיף להתרחב ולגדול ולהביא את האיכויות שלנו ויכולות שלנו יותר, וגם נוצר שקט מבפנים. מתי אני יודעת שאני באמת נמצאת במקום הנכון שלי? השקט מבפנים, את יודעת, כששקט לך. יכול להתערער לפעמים אם יש איזושהי השפעה חיצונית שאני מאפשרת לה להיכנס אל תוכי. זה תמיד יהיה באיזשהו, את יודעת, בשביל למצוא את האמצע מנעד, אנחנו הולכים לקצוות. אז כן. לפעמים זה זז כזה עד שמגיע לאיזושהי נקודת עצירה, אבל היא אף פעם לא עצירה. התחושה הזאת של השקט היא זו שאני יודעת שאני בתוצאה הנכונה. כשאני מרגישה מדי רעשים, אז לתת לגל לעבור, זה גל. זה גל ולנסות להבין אותו, אבל לא לחפור לתוכו. וברגע שאני מגיעה לאיזושהי נקודת שקט, אז השקט הזה מביא אותי לשלב הבא שלי. הוא עוזר לי לעלות למדרגה הבאה. שהמדרגה הבאה למעשה, שקט יכול להיות אפילו שנייה אחת. כן. אבל לשים לב, כשאנחנו לומדים להתבונן ולהסתכל, אז אנחנו גם יכולים לזהות את זה. אז את זה את גם מלמדת? אני את כל מלמדת התהליכים לגמרי. הללו את גם מלמדת? את רוצה לתת לנו ככה, אה, כן. לדייק אותי בשאלה שלי, לספר לי על הלימודים כן, שלך, אז מה קודם שאת כל, אחד מעבירה? הדברים הכי מדהימים זה שיצרתי איזשהו מרחב, אני קוראת לזה קורס, אבל זה לא בדיוק קורס, כי את יודעת, מרחב בעיקר לאנשי עסקים, אבל זה לא רק לאנשי עסקים, שאנחנו שמים לעצמנו יעדים מסוימים, אבל בעצם אנחנו לומדים את חוקי הרוח, ואנחנו מורידים את חוקי הרוח כדי להבין איך להתנהל בעולם הזה בצורה אחרת, ואותי זה הכי מרגש בעולם, כי זה באמת באמת נותן פרספקטיבה אחרת, איך אנחנו יוצרים שפע, איך אנחנו מביאים לעצמנו את מה שאנחנו באמת מבקשים להביא, איך אנחנו מביאים את עצמנו לידי ביטוי בצורה יותר טובה. אז זה אחד הדברים שאני מלמדת. אני מלמדת את סיפור הנשמה, אני עושה הרצאות שונות בכל מיני נושאים, כל פעם אחת לכמה זמן. אני מלמדת גם תקשור, שאני לא קוראת לזה ללמוד תקשור, כי לדעתי כולנו מתקשרים, זה רק לתת איזשהו מרחב. את פותחת את הצ'קרה של אני התקשור. פותחת כן, את היכולות, התקשור, שכל אחד ילמד לפתוח את היכולות והתקשור והראייה שנמצאות בתוכו, מתוך הבנה של החוקיות, ואני מקבלת באחד על אחד, גם טלפונית, גם באים אליי. אז שרית אונגר, מנטורית להתפתחות אישית ועסקית, 30 שנים שמתקשרת, נכון? אני לא טועה, 30 שנים שאת מתקשרת, ואת לגמרי, חוקרת את סיפור הנשמה. קודם נכון. כל תודה על השיתוף שלך, תודה תודה על לך. התובנות שהעלית בפנינו, ושמחתי מאוד גם אני. תודה לארח לך, אותך. חביבה שאהובה. בשורות טובות, תודה רבה. ביי. להתראות.